פלשת חיננית, עוצמתית, עד למעלה מהכתפיים שלך, בסדר? או מהכתפיים שלך, אני אחליט באמצע. אוקיי. אני רוצה להסביר לכם משהו לפני שאני עושה את הדבר הכי מסוכן שאני יודע לעשות. אני לא טלוויזיה! אני בן אדם אמיתי, חי מולכם, אמן שעושה תיאטרון רחוב, פותח את הלב, משתף אתכם, יוצר איתכם קשר. אי אפשר להעביר ערוץ, אי אפשר לשלוח וואטסאפ. זהו, זה אמיתי, זה הקסם שנקרא תיאטרון רחוב ואתם חלק ממנו. שמח שאתה נהנה. אוקיי. ולכן כולם ידיים למעלה, להחזיר לי אנרגיה, כולם ידיים למעלה בבי. ידיים למעלה. עזוב את הידיים, לא תיפול. הם ידיים למעלה. אוקיי, מצוין, ידיים למעלה. שבי. אתם לא מוחאים כפיים, טוב? גם בצד הזה, ידיים למעלה. יפה. תעזוב אותי, לא תיפול, נו, קדימה גם את. אתם כל כך עמודים, תרימי ידיים. אוקיי. עם הרגל, כל רגל, מחיית כף. הנה זה בא. ביחד. תמחי. אתה תסתבק בפתמות, כן. הנה זה בא. הנה זה בא. הנה זה בא כמוכן רונן. זלתה. הנה לי עד למעלה. עד כמעט. כמעט. עוד שנייה אחת. כמעט. עוד שנייה. ביוטיוב זה נראה הרבה יותר קל. אוקיי, רונן, אתה גבר חזק וסקסי בטירוף. תחזיקו שוב עכשיו באמת. תנו לי רק לסדר את הפדלים, בסדר? זה נגמר קשה. בסדר? אם לא לנער אותי, תחזיק חזק. באמת לא לנער, כי כאשר אני נלחץ, אני משתין. ביד קטנה, גדולה. להוציא רגליים חבר'ה. רונן סגי, רק רגליים, לא ידיים. קצת להשין אותי אחורה. עצור. בעוד רגע יגיע הרגע שבו אתם כולכם תוכלו להשתתף ביחד איתי במופע. אתם שואלים איך אנחנו יכולים להשתתף במופע שכזה? אקשן, חד אופן, אש, קומדיה, רומנטיקה. אתם תוכלו תכף לבוא אליי ולתת לי כסף. פתאום ואף אחד לא צוחק. תודה שאתם מוחאים כפיים. אתה יודע, יש איזה מבוכה בנוגע לכסף, למה, כמה, איך זה עובד, אני אנסה לפתור אותה. בדרך כלל אנשים הולכים לתיאטרון, כל אחד יודע כמה עולה תיאטרון, סרט, בירה ופאב. אני חושב שאני יותר משעשע מבירה ופאב, כן? כל אחד יודע כמה זה עולה. שם אתה קודם משלם, אחר כך צופה. פה אתה קודם זוכה לצפות וליהנות מהחוויה ורק אחר כך מחליט כמה זה שווה. אני חושב שהמופע שלי שווה לפחות 100 שקל לבן אדם. עכשיו אתם צוחקים ואני רציני. לא, זה בסדר. בדרך כלל אני אגיד לכם כמה נותנים, כי כסף זה באמת דבר יחסי. הממוצע 20 שקלים לבן אדם, 50 למשפחה. היא ממש נהנית. היום במיוחד אני מוכן לקבל 100 שקל ואני הולך הביתה מבסוט. היא ממש נהנית, ביום יפה ואוויר וזה. תתני לי 200 שקל, אני בא איתך הביתה מבסוט. אוקיי. זה מביא את רונן לא משנה. אוקיי. לא נגזים. חבר'ה, בשלוש, סגי, אתם בורחים על חייכם. רונן, תעמדו אחד מול השני, רונן וסגי עכשיו את קודם. מצוין קצת אחורה עם הכיסא. לא לשכוח, לפני שאתם בורחים על חייכם, לעזוב את החד אופן. מחיאות כפיים למתנדבים שלנו, בלעדיהם לא הייתי פה היום. תודה רבה. תודה. חבר'ה, בשלוש תהיו מוכנים. 1. נכין את המוזיקה. 2. 3, עזוב! למה אמרתי לכם לעזוב? אוי ואבוי.
מה ישראל? מי